חג שמח גבירותיי ורבותיי, והרי החדשות מפי גדי וילצ'רסקי. ריטה קפלן חוגגת יום הולדת 21, וכולנו יוצאים לרחובות לחגוג את זה. מזל טוב ריטה קפלן, יום הולדת 21 קרחן הלך, נחנקנו. טוב, ריטה פיטה, אני ממש גרועה בדברים האלה, אבל את תסלחי לי כמו כל החברות שלי. מלא מזל מזל טוב, שולחת לך מלא נשיקות מפה. מלא הצלחה, אושר, מלא שנים של אהבה עם אביב. תמשיך להיות מוכשרת ומגניבה ומצחיקה כמו שאת, וחכמה כמו שאת, ואני אוהבת אותך מלא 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 מלא. המון המון מזל טוב, אנחנו מאחלים לך יום הולדת שמח 120, שתמשיכי לתת בראש, ומאחלים לך מזל טוב, כל הפילוסופיה. מזל טוב! שתראה בהופעה. מהממת, המון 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 מזל טוב, חולה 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 עלייך, מיוחדת לך את כל הטוב של בעולם, כי מגיע לך. את אישה מהממת, נסיכה עם יכולת נתינה שלא פגשתי כאלה. תמשיכי להיות מצחיקה, חסרת טקט ושנונה, ואוהבת אותך הכי הכי בעולם. מתגעגעת עלייך המון, ותמשיכי להיות בדרך שלך אמיתית, חכמה, עובדת ומצליחה. באמת, מעריצה אותך. מתגעגעת ותהני ותחגגי יום הולדת שמח. שלום ריטה קפלן, רציתי לאחל לך את היום הולדת הכי טוב שאי פעם מישהו חווה, ושכל בן אדם חוץ ממך יחווה יום הולדת נוראי ומלא בסבל ויסורים. מזל טוב לך. איפה סוגרים? אהלן פלופי, מזל טוב, 120. את שמה מפלשת כוסות, בגלל זה אני לוחשת. אז מזל טוב, 120. כל החלומות שלך תמיד יתגשמו, שתישארי כזאת נזק קטנה ומשוגעת כמו שאת. נפתות לך מלא, מלא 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 מלא. ואני בטוחה שעוד כמה ימים שאני אעזוב, אנחנו נמשיך להיות חברות ולעשות מלא שטויות ביחד. מזל טוב! ריטה, יש דיבור בעיר שיש לך יום הולדת, אז הייתי ככה חייבת להגיד איזה מזל טוב קטן כזה, אה? מזל טוב. יום הולדת שמח. ריטה, המון המון מזל טוב! היי, ריטה, מה נשמע? שמעתי שאת בת 21, אז מזל טוב, אוקיי? מה נראה לך שאת בת 21, יא כלבה? מה נראה לך? את בת כמה אני? בת פאקינג 29, אוקיי? אז תחגגי, כי 21 זה לגיטימי, אני כבר אין לי מה לחגוג, אני פשוט בוכה. ואביב, מה נסגר אחי? אכלת לי את המוח עם הודעות, אוקיי? אמרתי שאני אצא לך וידאו. הנה, שלחתי לך וידאו, אתה רואה? יש לי מילה. אז קיצר, ריטה, מזל טוב, מתה עלייך, את אוהבת הוידאוים שלי, זה מה שאני אוהבת אותך, כי את עושה בחירות נכונות בחיים, וכל הכבוד, תמשיכי ככה, ביי. ריטוש, מזל טוב, עד 120, הרבה אהבה, אושר, בריאות, הצלחה, שתקשימי את עצמך בלימודים ובכל השנה במה שתרצי, שתאהבי את מה שאת עושה, את מה שאת לומדת ומה שאת מתעסקת. את החברה הכי מושלמת בעולם, גם אם זה אומר להרביץ לי ולצאת איתי לרוץ כל יום, וגם אם אני עצובה ואת מתייצבת לשבת, אין עלייך, אני אוהבת אותך מלא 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 מלא, מזל טוב. שלום ריטה. רציתי לאחל לך מזל טוב, ושכל יום הולדת שהוא לא שלך יהיה... תום עושה את זה יותר טוב, תום! מה, אבל אני עשיתי כבר! לא, לא, נו, תגיד אותו דבר אז! ריטה, אני מקווה ש... תראה את זה עושה! תראה את זה עושה! תראה את זה עושה! כן, כן, מזל טוב מאוד! טוב, אז... פלופי, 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 תחת, פלופי, לא יודעת, אני בטח החליט כבר בסוף איך לקרוא לך, אני לא... אני די נהנית עכשיו מכל הכינויים. זה הולך להיות ארוך. אני אשים, אני לא חושבת שאפשר, אבל אני, אבל ארתור, תשים כזה כונפה אלרט כזה, מין כזה, ככה, כזה, ככה. זה הולך להיות ארוך. מה אני אגיד לכונפה קטנה עם משקפיים שהפכה להיות החברה הכי טובה שלי? קודם כל נגיד את הקלישאות. שיהיה לך המון מזל טוב, מתה עלייך, אוהבת אותה, חושר, יושר, כושר, בלה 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 בלה. פס נעבור לה בתכלס. לא חשבתי אי פעם שאני אמצא מישהי, זה מפגר מאוד, אבל לא נורא להתמודד, שאני אמצא מישהי שפשוט יהיה לי כיף לדבר איתה על הכל, שתהפוך כל
טמטום על שהמוח שלי מאבד, והוא מאבד הרבה, את יודעת את זה, שתינו יודעות את זה, למשהו כזה עזוי וכיפי. שכל דבר יתחיל ויגמר בצחוק, גם אם זה היום הכי קשוח שלי. שכל בעיה הכי סתומה שיכולה לעלות, תיפטר על ידי שיחת טלפון אחת עם אצ'קריק כלשהו רוסי קטן שמלצה איתי. לא רק שעשית לי משמרות שהתחבשנו ביחד בשטיפה ועשינו שטויות בפנטרי מים, עשית לי את הכל גם אחר כך. בין אם זה לקחת אותי להשתקרות הראשונה שלי עם פאקינג נהג תורן בשם ארתור כלשהו, אביב, סליחה, שלא תרגיש שאני מקפחת אותך. בין אם זה העובדה שבתקופה שהייתי במקום רע, עזרת לי, היית שם בשבילי, הקשבת לכל מה שהיה לי להגיד, בכית איתי אפילו, ועשיתי איתי את השיחות נפש הכי מדהימות שאי פעם היו לי. זה הגיע לשלב שאני יודעת שיש לי פלופי, שגלגל ההצלה שלי בחידונים למיניהם יהיה איש קשר טלפוני בשם תחת, שאני פשוט מאושרת שיש לי, שיש לי אותך, שיש לי פלופי. זה נגמר ומתחיל בפלופי. אני רוצה להגיד לך תודה על זה שפשוט תמיד היית שם. אפילו אם זה התחיל רק לפני כמה חודשים, אני מרגישה שאני מכירה אותך שנים. ואת הופכת גם את הדברים שאני שונאת לעשות לכיפים. אני לא בן אדם שיוצא מהבית. אני לא מוצאת את זה כי כיפי. אבל ללכת עם ריטה לחור באבו גוש ולא לעשן נרגילה ולאכול חומוס קונפגרות באחד לפנות בוקר, זה כיף לי. ללכת לבר, שאני שונאת ברים ואני גרועה עם אלכוהול, ולדפוק את הראש ולהיות סתומה, זה כיף, אבל רק אם זה עם פלופי. ללכת, אני יודעת, לפאקינג ים, ללכת לשופינג, עשיתי איתך שופינג. אני לא קונה לעצמי בגדים, זה לא אכפת לי, אבל מצאתי טונה של לקים ופאקינג חולצות ופאקינג קניתי אותם לבד עם פלופי. את מבינה מה הולך פה? טוב, זה נשמע הזוי לחלוטין. לפני שאני אתחיל לחפור לך לגמרי את הנשמה ולהוציא לארתור את העיניים ולטמטם אותו לגמרי, פשוט אגיד לך תודה. תודה שתמיד היית שם בשבילי, תודה שאת עדיין תמיד שם בשבילי, תודה שגם אחרי שהתפטרתי, ואת לא מבינה איך היה לי קשה, ולא בגלל העבודה, פשוט כי ידעתי שאני כבר לא אראה אותך כל יום, פשוט היה לי קשה. אז תודה שאת עדיין שם בשבילי. תודה שלא ויתרת עליי, שאת עדיין רוצה להיפגש איתי, שאת נהנית לדבר איתי בטלפון, תודה שבילית איתי את כל התקופה הזאת, תודה שפשוט העברת לי את הזמן, אבל העברת אותו בדרך הכי טובה שמישהו אי פעם העביר אותו. ואני לא צוחקת שאני אומרת את זה, כי מעולם לא פגשתי בן אדם שאני פשוט נהנית לבלות איתו זמן, כמו שנהנית לבלות איתך את הזמן. אז פשוט תודה. פלופי, את לעד תהי חברה שלי, כי אני ארביץ לעצמי, אם אני לא אשמור איתך על קשר, ואת ארביצי לי, ואת תפרצי לבית שלי, ופאקינג קבוצת... ארתוריטה ואלון עכשיו הופכת להיות, אני יודעת, השובר קופות של הקיץ הזה, אז לא נראה לי שאנחנו יכולות להגיד, להיפרד אחת מהשנייה בזמן הקרוב. וזהו. מזל טוב. מזל טוב. שיהיה לך רק מזל טוב. שיהיה לך רק אושר. שעל כל שטות, תפוקה או אחרת שמציקה לך, תקשרי אליי ונעשה שיחת נפש ונבכה כמו שתי סתומות. כי אני שם בשבילך, ואני נהנית להיות שם בשבילך, ותודה, כוס אומו ב-2300. אני מתה עלייך, אני עושה אותך ריטה, מתה עלייך. לכי מפה, יכירו תחת.